איתי היום עודד, תגיד שלום. שלום. אנחנו נשחק בסרברים היום. אוקיי. איזה סרבר נעשה? בואו נעשה את הסרבר הזה. מצטער, פשוט עודד מפריע לי. די עודד. הנה. הנה זה עובד. זה עכשיו יתאם? 2 שניות. 3, 2, 1, 0. דבר במקומי עודד. אין לי כוח. טוב, לא משנה. אז תראה. בסדר. אני אשחק ועודד ידבר במקומי. תספר מה אני עושה וכל זה. לא משנה, אנחנו מתחילים. אנחנו נהיה בשקט. רגע, נקנה משהו בחנות. לא, אי אפשר פה. מה, אין לי רובים. אופי, יש לי אקדחים לפחות. רגע. ניקח רובה אוטומטי? לא, אי אפשר. אוקיי, יאללה, נתחיל. אין, הוא כזה גרוע. אני גרוע. תראה. אני רק הורדתי את המשחק הזה. אני לא כל כך יודע איך לשחק בו. טוב, הוא רק עכשיו הוריד, אבל הוא לא כל כך יודע. היה לו את זה, אבל הוא לא היה משחק. כן, נכון, אני כבר הרבה זמן לא שיחקתי. אז... היינו עושים סרטון של קומבט, אבל אנחנו מעדיפים קונטר סטרייק. בסרטון הבא יהיה קומבט. בפרק הבא שלנו יהיה קומבט ארמס. נשחק בשרתים, אולי נשחק בשרת של זומבים, או בשרת שזה רק אקדחים, או בשרת של רק סכינים, או בשרת של רק סנייפרים, או בשרת שעשו שוטגנים. נחבר משתק. אני מעדיף לשים משתק. וואו! איזה רובים יש להם. עכשיו כשאנחנו נבלד, עכשיו שאנחנו נשתגר עוד פעם למקום, נקנה משהו קלצ'ניקוב או משהו כזה. די כבר. איזה הריגה הוא נתן. נכון? הנה עכשיו אני. עכשיו זה אני משחק, איזה כיף זה. כן, נכון. הנה מההתחלה עכשיו זה. והנה עכשיו הוא עם 2 אקדחים. עדיף לי 2 אקדחים. אני טוב עם 2 אקדחים. אקדח אחד הוא גרוע. לא גרוע, בסדר. 2 אקדחים יותר טוב. אוי שיט, יש פה פצצת עשן.
זה לא ידעתי. גם אצלי במחשב יש קונטר סטרייק, אבל לא כל כך יודע לשחק עם זה. כן, הוא קצת גרוע, הוא לא אוהב משחקיות וכל זה. כן. הוא רגיל רק לשחק באקסבוקס. נכון, בדיוק. עכשיו אני קונה רובה אוטומטי ולא אכפת לי. זה הולך להיות משחק קטלני כשאני עם הרובה הזה. מה זה רובה אוטומטי? מה זה עושה? אתה ראית מה זה? מה זה עושה אבל? זה הורג יותר חזק, מה יש לך? אתה לא מבין ברובים? זה רובה אוטומטי. בוא ניקח לו את הקלצ'ניקוב. היי. איזה אצ'ו דפקתי לו. לא משנה, עכשיו דפקו לי אצ'ו. או שהם דפקו לא. ובינתיים יש לנו $1,750. נכון. ונשאר עוד 53 שניות. או 50. יאללה, שמישהו ימות כאן. עכשיו אנחנו נקנה את הרובה הזה. אוקיי? זה טוב אבל לא? כן, זה טוב. זה רובה חזק. הנה, את הרובה הזה אני אוהב. תסתכל איזה רובה. זה ריב של אחים. בוא נעשות זה תחתך. אוי, זה רובה. לא, ניקח שתי אקדחים, יאללה. די, אנחנו מצלמים סרטון, עודד. טוב, אז כאן אנחנו מסיימים. ביי. עודד פשוט עושה בלגן, אז אנחנו נצלם בסרטון הבא, קומבט ארמס. נו יאללה. נצא.